ובעניין הזה נמצא איתנו ירון ידען, יושב ראש מפלגת אור. אתה היית בעברך רב חרדי, וכיום אתה פעיל חילוני, יש לומר, למען זכויות החילונים ונגד הכפייה הדתית. אתה היית אצלנו פה לפני כחצי שנה, וכבר אז התרעת על איזשהו פיצוץ שעתיד לקרות. מה קרה? תראי, נורא פשוט, הם מתרבים. המסה הם שלה. החרדים. החרדים מתרבים בכמות, הכמות יוצרת אצלם תחושה של כוח, והם פורצים את זה. תראי, צריך להבין שהם מתחנכים מגיל אפס, שאישה מגיל שלוש היא אובייקט מיני, שהיא פוטנציאל להחטיא את הגבר. הבנים לומדים שאסור להרהר הרהורים מיניים, ממילא כשיש אישה שהיא לא צנועה, זה גורם להם להרהור מיני, הם נכנסים לחרדה. עכשיו, כשאדם, כשציבור מסה כזאת, נכנסת לחרדה מפני הסתכלות פשוטה על בחורה, הם יורקים, הם אלימים, הם נכנסים לאטרף. אתה מדבר על מסה, אתה מדבר על החרדים. האם אנחנו מדברים על כל החרדים, או שיש גם זרמים מתונים יותר? ההבחנה בין מתונים לקיצוניים זה בתגובה לחרדה. כולם בחרדה כשהם רואים בחורה. אין מה לעשות, זה מחנק, כי מתחנכים ככה, בחורה אבל בעצם מכילה. הם תולים את האשמה בבחורה, לא בעצמם. לגמרי. הרע, הם לא כן. שותים על היצר הרע שלהם, אלא הפיתוי הוא זה כן. שהשם. הבעיה היא שגם מחנכים את הבחורה להרגיש שהיא אשמה, כי כאילו מין חפץ שהוא הולך ומכשיל גברים. עכשיו, החרדה של הגברים החרדים היא אצל כולם. אלא שיש קיצונים שמבטאים את זה ביריקות ובאלימות. הדרת נשים, קווי מהדרין, רחובות שסגורים לתנועה בשבת, כל הדברים האלה כבר קיימים. מה קרה שעכשיו פתאום הכל צף? זה ההתגברות הכמות של האנשים. החרדים מתרבים. אבל זה קיים, למה עכשיו רק עלתה ההתנגדות? למה עכשיו התעוררנו? כי כמו כל התעוררות, תמיד יש את הניצוץ, את הקש ששבר את גב הגמל. זה מין תהליך שהוא טבעי. שעוד דבר, עוד קו מהדרין, עוד דיור רק לחרדים, עוד פטור מגיוס לחרדים, עוד פתאום תקציבים ועכשיו יש ביטול ארנונה, ועוד ועוד, ואז אתה מתאסף ומתאסף ובסוף זה מתפוצץ. אתה חושב שזה משהו שעלול באמת להשתלט על כל הארץ? כי עכשיו מדברים על דברים מקומיים, על בית שמש, על כל מיני קווים אחרים, זה משהו שאתה צופה שישתלט על כולנו? אני לא צופה. זה פשוט, זה לא עניין של צפי, זה כל מי שמכיר את המערכת, את החברה הישראלית, זה ברור. לחלוטין שבאיזשהו שלב תהיה נקודת הכרעה ותהיה מלחמת אחי. בלי זה לא תהיה הכרעה, כי אז הציבור הדתי והחרדי ישתלט, והמשמעות שלא תהיה לנו מדינה דמוקרטית, ולא יהיה לנו ביטחון צבאי נורמל. קצב ההתרבות שלהם כידוע גבוה יותר הממוצע מהממוצע החילוני. בקצב הזה אתה באמת, כמו שציינת, צופה עתיד שבו החרדים הם רוב במדינת ישראל? לגן, זה לא אני צופה, זה הכלכלנים צופים. זה הסטטיסטיקאים צופים. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה צופה. זה דבר פשוט, אחד שמביא שמונה והשני מביא רק שניים. קחי כך, זוג בני ברקי מביא 10 ילדים, 100 נכדים, 1,000 נינים. זוג תל אביבי מביא 2 ילדים, 4 נכדים, 8 נינים. זהו, אז קרי 1,008. מתמטיקה פשוטה, חשבון פשוט. לגמרי חשבון פשוט. מדהיג. ירון ידען, תודה רבה לך. שערב טוב. ערב טוב גם לך.